סוף עד החולון וסיום הדילון. הסוף של כל הקללות והסיום שלהם כתוב, ושיבך אדוני מצרים באוניות, בדרך אשר אמרתי לך לא תוסיף עוד לראותה. והתמכרתם שם לאויביך לעבדים. מה זה עבד? שבוי. ולשפחות. ואין קונה. אין מי שיסחר בך אפילו לבדוק אותך. אחר, כאן יש הבטחות ונחמות. וזמין קודש ברוך הוא למעבד לישראל בסוף יום היה. עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות לישראל באחרית הימים. כי מה שכתוב בישיבך אדוני מצרים באוניות, הבטחות להטבה ולמעבד ניסין ואתון דעבד קודש ברוך הוא במצרים ביומין קדמאין, שהוא הבטחה לשוב ולעשות ניסין ואותות לישראל, כמו שעשה הקדוש ברוך הוא ביציאת מצרים בימים הראשונים. וישיבך מצרים ישיב לך את הניסים שנעשו במצרים. באוניות בקריאת ים סוף, תכף נראה. כמה דעת אמרת, כמו שנאמר, כי מצאתך מארץ מצרים, הראינו נפלאות, בוא תקרא בין המילים. ומה שכתוב באוניות, אחר היו, כמה דעת אמרת, כאן הפירוש הוא כמו שאמרת, דעת דריש בעניות, שאתה דורש בחילוף א' בעין, באותו תחר, דהיינו בעניות, והכוונה, והשיב אותך בסוף הימים, מהגלות בעניות. מה זה בעניות? אחד הסימנים שמשיח בא, יש שפע גדול, אבל תכלה פרוטה מן הכיס. היוקר מאמיר, כמאמר חז"ל, אין בן דוד בת שתכלה פרוטה מן הכיס. אז וישיבך, הקדוש ברוך הוא ישיב אותך מהגלות בעניות. כשיגיע למצב של עוני, הנה הבטחה שהקדוש ברוך הוא משיב אותך. אבל יש עוד פירוש פשוט על וישיבך באוניות, וזה גם כן כנגד אומות העולם. כי זמינין כל בני אלמה למתי עליהו בישראל לספינן דיימה. הזוהר הקדוש אומר, עתידים כל בני העולם, כל בני העולם, לבוא על ישראל באוניות של ים, נושאת מטוסים, זה גם כן אוניה. ויחשבו לשיצאה לו מן עלמה. יחשבו לחלות אותה מן העולם. וישיבך באוניות. אבל כולו טביעין גו ימה. כולם יטבעו בתוך הים. דלק גרעיני פוצץ אותם בתוך המים. כמה דעת אמרת ביום מן קדמאים, כמו שעשה הקדוש ברוך הוא בימים הראשונים, בקריאת ים סוף. ותמן יהיו חדווה שגיאה, ושם נרמז שמחה גדולה. וישיבך, ישיב אותך הקדוש ברוך הוא מן הגלות, באוניות. כולם יבואו עליך עם אוניות, אבל כולם יטבעו עם האוניות שלהם. וכך תצא מהגלות. זה אליהו הנביא אומר, רבותיי. רבי שמעון, כשהוא היה במערה. אנחנו מאמינים, אל תכנע אותם. מצוין. אליהו הנביא, זה לא טוב. ברוך השם, עשיתי את העבודה שלו. ברוך השם. ומה שכתוב, בדרך אשר אמרתי לך, וישיבך בדרך אשר אמרתי לך לא תבוא שם. פירושו, מן יום הנתברא אלמה לגלה גבורתי קודשה ברוך הוא להחזרה באלמה. כי מן היום שנברא העולם לא גילה הקדוש ברוך הוא גבורתו שהראה בעולם. ושעתה דראו אותה ולא היה שעת רצון כמו אז. אלא באו דרך, אלא באותה הדרך שהם יצאו ממצרים וראו את נפלאות המורה. וזה שאמר כי כאשר ראיתם את מצרים באותו דרך בצאת ישראל ממצרים, ובאו גם לדיעבים לך באותו האופן יעשה לך הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא, כי מצאתך מארץ מצרים, יראה לך נפלאות גם כן הלאה. דעה למטר מכל שח סיטרין התכנשו נא לאהוד ישראל. אומר אליהו הנביא לרבי שמעון, כי אחרי כן מכל שאר צדדי העולם התקבצו האומות על ישראל, כולם נגד ישראל, מכל צדדי העולם. ויחשבו ישראל דבזים נדה התאבדון, למי יש סיכוי? יחשבו ישראל שבזה הזמן יהיו נאבדים, מי יכול לנו? ואינון, זבינין לבעלי דבביון, הם נמכרים לשונאיהם. אדם עוד הכתיב, זה הם חושבים, זהו שכתוב, והתמכרתם שם, אבל תראה מה כתוב. והתמכרתם שם, והנה ונמכרתם, לא כתיב, לא כתוב, נמכרתם. מה כתוב? והתמכרתם, ינסו למכור אתכם, אבל לא שתמכרו. ואינון, זבינין ונמכרתם לא כתיב, שעל זה במשמעו שימכרו את ישראל לעבדים ולשפחות, אלא והתמכרתם שפירושו, בלבבכם תחשבו דעתון זה בילים. בלבבכם תחשבו שאתם נמכרים. אבל בלב אחי אינו כן. דעה ואין קונה כתיב. שפירושו נטמן דיחיד לשלטעה עליכו. אין מי שיכול לשלוט עליכם לקנות אתכם. שום עסקה, שום מסע ומתן, שום כלום. רק ידו של הבוכן. אף אחד לא יכול לעשות עליכם ביזנס. רק אני, אומר הקדוש ברוך הוא. ולכן אין קונה, ואני מוציא אתכם. אם יצא לך מארץ מצרים, אף אחד לא יכול להוציא אותך, אני הוצאתי. גם מפה אני מוציא אותך. וכל דרך חותם אליהו הנביא ואומר לרבי שמעון, אתה יודע למתי התחזית הזאת? הוא אמר את זה לפני 2,000 ומשהו שנה, כשרבי שמעון חי.
לסוף יום היה. כל זה יהיה באחרית הימים. וטליה כולה בתיובתה. כמה איסורים תרגיש וכמה פחות, הכל תלוי בתשובה. וכולה סתים, ועד אז כל הקץ סתום, אתה רואה רק רע, וכל מה שאתה לא נוגע רק נהיה יותר גרוע. השם רחם, לא היה דור שנשפך דמם של ישראל בצורה כזאת, עם מדינה ועם ממשלה ועם הכל. קשה לשמוע, רק אתמול שלושה הרוגים השם במקום דמם, 17 פצועים, מתוכם קשה. אין חשק לחיות אם שומעים שמועות כאלה, השם רחם. ואתה לא רואה שזה נגמר, אתה לא... היום מפרסמים אומרים לך, המלחמה לפחות עוד 7 חודשים בעזה. למי יש כוח לחשוב על עוד 7 דקות? מה אתה מספר לי 7 חודשים? איפה הצפון, איפה הזה, איפה, על מה אתה מדבר? נכנס כלי, לא מזוהה, כלי זה, לפעמים מיירטים אותו, לפעמים אתה לא מיירט אותו, אתה יודע איפה הוא נמצא פה, באיזה מקום? את זה שלא יירטת? אתה יודע איזה מודיעין הוא מעביר? אתה יודע מה הוא עושה? ושלא לדבר עם כל הצרות מבפנים שנמצאים פה, פה. בת חפר, פה, שם, אתה... על מה אתה מדבר? מלחמה מבפנים, מלחמה מבחוץ, אתה לא יודע איפה זה נגמר. אף אחד לא יוציא אותך מזה. רק בורא עולם. איך האיסורים יהיו יותר קלים? תשובה. זה כמו עוד הכתיב, כמו שכתוב בסוף הפרשה. למען תשכילו את כל אשר תעשו. דהיינו. מאן דאית לליבה יסתכל ועדה להטבה למראה. מי שיש לו לב יסתכל וידע לשוב לקונו, והשאלה נשאלת. אז איך עושים תשובה? איך עושים תשובה? כתוב בברכה בכל יום, אשיבנו אבינו לתורתך, וקרבנו מלכנו לעבודתך, ואחזרנו בתשובה שלמה. בלי אשיבנו אבינו לתורתך, אין מצב לתשובה שלמה לפניך. מי שלא הולך לשיעורי תורה, הוא חי בדמיון שהוא חוזר בתשובה. אין מציאות לאדם להתנהג כמו שצריך ולא לחטוא, אם הוא לא מגיע לשיעורי תורה.